אלה מול אלה התייצבו היום בני המשפחות של מקס ומריה טל. עד לפני פחות משבועיים הם היו משפחה אחת, היום הם החליפו האשמות קשות. הבן שלי לא אשם בכלום. עשו לה שם שחור במיוחד משפחה שלה. אז בגלל זה אני היום פה, בשביל כל העם ישראל ידע את האמת. התמונה הזו שהוא קיבל ממנה אגרוף בעין, בבקשה. יכולה להראות לפה. יכולה להראות גם בבקשה. זה מכה שהוא קיבל ממנה בעין. אני מבקש קודם כל להביע תרעומת על מה שקרה כאן ברבע שעה האחרונה. אני בא ושומע דברים שקשורים להתנהלות, דברים שקשורים לאופייה של המשפחה, למשפחת המנוחה, דברים שאין בהם דבר וחצי דבר אלא בכדי להוריד מרמת החשד. מריה הייתה בן אדם טוב, מאוד כואב לי שזה מה שצריך לשמוע היום מאמא שלו. מקס טל חשוד שרצח את זוגתו מריה בסכין בעקבות משבר ביחסים ביניהם. הוא ובני משפחתו טוענים שלא מדובר ברצח אלא בהתאבדות שהגיעה לאחר תקופה ארוכה של התנהגות לא נורמטיבית מצידה של מריה. הוא עשה את זה אחד בחלק, אין סיכוי שהתאבד. זה לא היה בשליטה של מקסימום משפחתו. זה מה שקרה, זה כואב, עצוב מאוד, גם בגללה, גם בגלל הילדות. אבל זה מה שקרה וזה לא היה תלוי במקסימום. בן הזוג נחשד בעבר גם בעבירות אלימות כלפי מריה ואף תקף את אביה. הוא נעצר והורחק מביתם המשותף, אך הפר את תנאי המעצר וחזר הביתה. בסופו של דבר התפייסו השניים, ומריה טל גם ביקשה ממחלקת הרווחה בעיריית קריית ביאליק להפסיק את הטיפול המסייע שניתן לה. היא הייתה אימא נפלאה, אישה טובה. זה טרגדיה נוראית למשפחה. בשבוע שעבר ליוו עשרות בני אדם את מריה טל למנוחות. היום העריך בית משפט השלום בקריות את מעצרו של בן הזוג החשוד בפעם השלישית, הפעם לתקופה של 6 ימים. אצל חוקרי הפרשה מתחזק החשד שמדובר ברצח. כמה מהדברים שאמר החשוד סותרים דברי עדים אחרים שנחקרו. זה לא יכול להיות. אמא שאוהבת את הילדות, היא לא יכולה לעשות דבר כזה. הייתה חיה עם הילדות. מאבק נוסף שמתחיל להתפתח הוא מאבק המשמורת על שני הילדים של בני הזוג. לפי שעה הם נמצאים אצל סבתם, אמו של החשוד. משפחתה של מריה טל מתכוונת לדרוש להעביר אותם לחזקתה.